כרגע פחות או יותר שקט. הרמה, אפשר לומר, בידינו. ישנם פה ושם עוד יחידות קטנות מקוטרות שנותקו מהיחידות שלהם, יחידות אויב כמובן, והכוחות נערכים, מתכוננים ומוכנים להמשך. כיצד היית מתאר את המהלכים שהביאו למפנה היום במהלך הלחימה? הקרבות עד היום, כולל היום, היו קרבות קשים ואכזריים בצורה בלתי רגילה. ביחסי כוחות, בעיקר ביממה, בשתי היממות הראשונות, ביחסי כוחות חמורים ביותר מבחינתנו. ורק בגלל חירוף נפש בלתי רגיל וגבורה בלתי רגילה של הלוחמים ניתן היה בכלל לעמוד מול השטף הזה של השריון שעלה על הרמה. וכתוצאה מהעמידה הזו, בצירוף כוחות נוספים, יחידות מילואים שהתגייסו בינתיים והגיעו אלינו, ובסיוע המסיבי מאוד של חיל האוויר, הצלחנו למעשה לשבור את ההתקפות, לעבור הבוקר להתקפת נגד גדולה, ולהגיע להישג שלמעשה רמת הגולן בשלב זה בידינו. אתה היית מעריך, אלוף חופי, את שילוב הפעולה בין חילי בלחימה? אני חושב שזה לא תופעה מיוחדת לקרב הזה, אבל אולי בגלל זה שבקרב הזה היו תופעות של עמידה שנדמה לי שאולי להוציא מספר קרבות במלחמת השחרור שזכורים לי, נדמה לי שבכל המלחמות מאז ועד הקרבות האלה לא עמדנו במצבים חמורים וקריטיים כפי שעמדנו כאן. זה השפיע כמובן על כל החיילים מכל החילות, ושיתוף הפעולה בין השריון, בין החתם, בין הרגלים והשיתוף עם חיל האוויר היו בלתי רגילים. תיארת את המצבים אליהם הגענו כמעשי גבורה. כיצד באמת עומדים הבחורים שלנו במערכה? אנחנו חשבנו שמלחמת ששת הימים הייתה שיא, ואני בטוח, אני משוכנע בזה, שהדברים שהתגלו ובוצעו קרבות בימים האלה עולים לאין שיעור על התופעות שהיו במלחמת ששת הימים. כמובן שהמסיבות יצרו את התופעות האלה, אבל העובדה נשארת עובדה. סיום אלוף חופי, מה הלאה? מה הלאה? אנחנו מתכוננים, מכינים את הכוח ומתכוונים להמשיך. מבחינתנו המערכה עם הסורים לא הסתיימה.